בסרטון שלפניכם נלמד איך לבצע תיקוני פרספקטיבה בפנורמה שיצרתם על ידי שימוש במוב טול. אז כמו שאתם רואים לפניכם נמצאת פנורמה שהרכבתי מארבעת התמונות האלו שציינתי לפני מספר חודשים. תהליך הרכבת הפנורמה בוצע באותה שיטה שאתם מכירים ופוטושופ ביצע את זה בצורה טובה ומהירה, אבל מה שניכר זה שיש פה עיוות מאוד מאוד רציני בפרספקטיבה, במיוחד בחלק העליון והתחתון של המבנה וגם בקירות בצד ימין ובשמאל שמתכנסים. הדבר הזה ניתן לפתרון על ידי שימוש במוב טול ובתפריט הטרנספורם, השינוי שהוא מספק לנו. אז לאחר שהרכבתם פנורמה, חלון השכבות שלכם אמור להיראות ככה. במידה ולא סמנו את כל השכבות שמרכיבות את הפנורמה, ועל ידי קליק ימני תבחרו באופציה Merge Layers. Merge Layers יאחד את כל התמונות לשכבה אחת, ולהבדיל מפלטן אימג' הוא ישאיר אותה פתוחה, אתם רואים שאין פה סימון של מנעול, מה שייתן לנו גמישות בעריכה בהמשך. בשלב הזה, כשנבוא לתקן את הפרספקטיבה, נבחר ב-Move Tool על ידי לחיצה על האות V או בחירה בכלי הזה מארגז הכלים. שימו לב שיש לכם מסגרת סביב הקומפוזיציה. מי שלא רואה אותה, לוודא שמסומן V ב-Show Transform Controls. בכל אופן, בשביל להגיע לתפריט הפנימי, נצטרך ללחוץ על אחת הנקודות שסביב המסגרת, ואז על ידי קליק ימני נוכל לגשת לתפריט הנגלל. במקרה הזה אני ארצה לתקן את העיוות, את הצורה המעוגלת שנוצרה לחלק העליון ובחלק התחתון של המבנה, ואני אעשה את זה על ידי בחירה באופציית ה-Warp. ה-Warp עוזר לי לקפל פיקסלים ולהזיז אותם בצורה חופשית בקומפוזיציה שלי. התהליך הזה מתבצע די פשוט, אני פשוט צריך להחזיק עם העכבר, במקרה הזה את החלק העליון של המבנה, ללחוץ ולגרור כלפי מטה בעדינות. שימו לב איך זה יישר פה את הגג. את אותה הפעולה נבצע גם בחלק התחתון של המבנה. אוקיי, זה נראה בכלל לא רע. יפה. בשלב הבא נרצה לטפל גם במבנה שהקירות שלו קצת נוטים ממינה ושמאלה, וזה נעשה על ידי בחירה מתוך התפריט הנגלל באופציית הפרספקטיב. הפרספקטיב עובד בצורה מאוד פשוטה, אנחנו צריכים לבחור בכל אחת מהפינות של המסגרת ובעצם להזיז אותם בצורה כזו לתקן את הפרספקטיבה. בואו ננסה ליישר את הקיר השמאלי. אני אוחז בפינה השמאלית התחתונה ודוחף אותה לצד ימין. שימו לב שהוא עוזר לי ליישר את צד שמאל של המבנה. אני כרגע אקח את הפינה השמאלית העליונה ואמשוך אותה קצת החוצה, והקיר השמאלי של המבנה יתיישר. הקיר הימני, אנחנו נעשה את אותו הדבר, רק עם משיכה של הנקודות בצד ימין. על ידי הנקודות המרכזיות אפשר להזיז ימינה ושמאלה את הקומפוזיציה שלנו וקצת ככה לאזן את התיקונים שעשינו. אתם רואים, זה נראה הרבה יותר טוב. שימו לב שחלק מהתיקונים יוצרים לנו בעיות עם התיקונים הקודמים שעשינו, ולכן העבודה צריכה להיות bits and pieces, לחזור ולנדוד בין האופציות השונות עד שמגיעים לתוצאה הרצויה. אוקיי, זה נראה די טוב. אגב, לא בכל התמונות שלכם תוכלו לעבוד בצורה טובה עם ה-Warp וה-Perspective, ולכן יש כלים נוספים כמו ה-Skew וה-Distort, שגם הם נותנים לנו אפשרות לטפל ולתקן פרספקטיבה, כל אחד בדרך שלו קצת שונה, אבל הרעיון הוא די ברור, תנסו ותבינו. זהו, זה נראה טוב. כל מה שנותר כרגע זה לאשר על ידי Enter או לחיצה על ה-V בצד ימין למעלה. בפוטושופ בעצם יבצע את כל התיקונים שעשינו על השכבה. שימו לב איך התמונה נכנסה לפוטושופ לאחר שהיא הורכבה לפנורמה, ואיך היא נראית אחרי תיקוני הפרספקטיבה שלנו. יש הבדל, בגדול. כל מה שנותר כרגע זה לעשות קרופ ולחתוך החוץ את החלקים שאתם לא צריכים. כלי הקרופ כאן קצת נראה שונה מאחר ואני עובד עם גרסת הבטא של אדובי פוטושופ CS6. אבל צורת העבודה עם קרופ אתם כבר מכירים. וזהו, בסופו של דבר, תחץ Enter או V בצד ימין למעלה, ונאשר את החיתוך.
ווואלה, תסתכלו איך זה נראה. לידי שימוש במובטול וכמה כלים פשוטים שהוא מעניק, הצלחנו להגיע למצב של פנורמה שהתחילה כך, ואחרי תיקוני פרספקטיבה נראית כך. אז זהו, מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר, נתראה בסרטונים הבאים. ביי.